במרוץ נגד הזמן. סדר גודל של 18 שעות ביום, בלי הפסקה. ואם אנחנו נלך עכשיו לנוח או לשבת בבית כסוף שבוע, זה יכול לעלות בחיי אדם. לפתור בעיות כאלה של למצוא כרגע איזשהו פפטיד או איזושהי מולקולה שקושרת באזור הנכון, זה בעיות בסדרי גודל של 10 בחזקת 30 פתרונות, שזה בערך כמו לזכות בלוטו האמריקאי 4 פעמים ברציפות. הקורונה תפסה את העולם ואת עולם המדע לא מוכנים, כי זה באמת אירוע של פעם ב-100 שנה. גם רעידת אדמה קשה, אם תקרה בישראל, יש מצב שאנחנו לא מוכנים ב-100% לזה, אבל זה הולך לקרות. יבוא וירוס אחר, ודבר יותר מדאיג, יבוא חיידק אחר, כי האיומים של החיידקים הם הרבה יותר משמעותיים. אני אין לי זמן אפילו להתגנע. תראה איך אני נראה. במעבדה הקטנה של דוקטור ליאור ניסים, שנמצאת בביו-האוס, בהדסה עין כרם בירושלים, עובדים סביב השעון. אלה תאי ריאה של עכבר, שבהם אנחנו משתמשים כמודל. תאים אמיתיים. אמיתיים אמיתיים, הם גדלים. מאז פרוץ נגיף קורונה לחיינו, ליאור ניסים והדוקטורנטים שלו עסוקים בעיקר בדבר אחד, פיתוח מודל סינתטי של עכבר שיודבק בקורונה. למה חשוב המודל הזה של עכבר חולה בקורונה? כי כיום הדבר היחידי שאנחנו יכולים לבדוק איתו טיפולים או חיסונים זה פשוט בני אדם. ואנחנו צריכים איזשהו משהו באמצע שיאפשר לנו לעבוד. יש את זה בעולם, אי אפשר להשיג את זה, כי היום כולם מזמינים את הדברים האלה וצריך לחכות שהעכברים יגדלו. וצריך להזמין את זה, וכרגע יש איזה צוואר בקבוק, ומה שאנחנו עושים זה לנסות לשחרר את צוואר הבקבוק. אנחנו מבחינתנו מנסים להגיע לשם כמה שיותר מהר, פשוט כי זה חוסך חיי אדם. אלה תאים שמבטאים וירוס, הם מתחילים להיות חולים ולהתפוצץ. כשהם מתחילים לראות ככה, אנחנו יודעים שהם מייצרים וירוסים, ואנחנו יודעים את זה גם לפי מרקר פלורוסנטי שאנחנו מוסיפים להם, אז הם נראים כך. כשהם נראים ככה, אז אנחנו יודעים שהם כבר מתחילים לייצר וירוס, ואת הוירוס הזה אנחנו נאסוף, ואיתו אנחנו נדביק תאי עכבר. במעבדה הסמוכה לזו של דוקטור ניסים, מדעני חברת בקטובייט עמלים ביום-יום על פיתוח שיזהה במהירות חיידקים ולהתאים להם מענה אנטיביוטי מדויק. כשהגיעה הקורונה, אנחנו בחנו את עצמנו ושאלנו האם המערכת שלנו גם מתאימה לאבחונים ויראליים. ואנחנו זיהינו את הדרך גם להוסיף נדבך לפלטפורמה שלנו שמתאימה לאבחון ויראלי. ויראלי, שימוש בעולם החיידקים לטובת זיהוי הווירוסים. יותר מהר, יותר מדויק. החול בשעון החול אוזל, ולא בטוח שהפיתוח שהם עובדים עליו יושג טרם תמוגר המגפה. אבל מירון בטוח שהנגיף הבא, או גרוע יותר, החיידק הבא, יתקפו שוב את המין האנושי. זו רק שאלה של זמן. כל העולם מתרכז מול מתן פתרון לווירוס הנוכחי. שאלה מה יקרה בווירוס הבא. כמה מערכות בעולם קיימות שיודעות להתאים את עצמם מהר לאיומים החדשים. ואנחנו רוצים להיות שם. איך קוראים למוצר הזה? יש לו שם? כרגע אנחנו מכנים אותו הכפפה השקופה אנטיספטית. המלחמה בקורונה שחברות הביוטק הישראליות מובילות ניטשת בכמה חזיתות. לא רק חיסון, לא רק תרופות, גם מיגון נגד הידבקות הפך להיות מבוקש מאוד. אנחנו מורחים את הכפפה הנוזלית הזאת, השקופה על האור. היא יוצרת שכבה דקה על האור, ואתה מוגן מפני וירוסים. את משחת הפלא פיתחה דוקטור שולמית דיין לטיפול נגד גוויות, לאחר שחוותה אירוע מצער במשפחתה. מישהי במשפחה נחוותה מקוסטה כזה שמשפח על ילד צעיר, וכל מה שיכולתי לעשות באותו מצב ומה שהיום קיים ברפואה, זה לשמור על הילדים של אחותי, השאר הילדים בגלל שהילדה הייתה צריכה להיות חודש מאושפזת בבית חולים. ואז החשיבה שהובילה להמצאה הייתה מה קורה כשיש קביעה, מה קורה שיש אנרגיה שחודרת לאור. בחברת דרמפנס הבינו שהמשחה שפיתחו יכולה להיות רלוונטית גם בהגנה מפני הקורונה. כשהתחילו באמת לדבר על הקורונה, זה היה הרעיון של אפשר להשתמש בזה בעצם בתור כפפה שמונעת את ההדבקה בעצם בנגיף, שזה הדבר היחיד שאנחנו יכולים לעשות יחסית מהר, כי למצוא תרופה זה ייקח לפחות שנה.
מימי הקורונה, תעשיית הביוטכנולוגיה, שבדרך כלל פחות זוהרת מעולם ההייטק, זוכה להתעניינות גדולה ועל החשיפה הרחבה. כולם נושאים עיניהם אל המדענים האלה, שאולי אחד מהם יביא את הבשורה הגדולה שתגרום לכולנו לחזור לשגרת חיינו שלפני המגפה. עכשיו הכותרות שם, הכותרות, כולם רוצים לדבר על הביוטק. עכשיו הכל מגניב. ברגע שהמגפה תידח, המאבק האמיתי של חברות הביוטק, האם הוא יימשך? או האם השוק יבין שלדברים האלה, המגפות, המחלות, האם אנחנו נבין את החשיבות של לתמוך בהם גם אחרי המגפה הזאת? כל הטיל הזה מכוון על ידי הדבר הזה. זה בעצם קובע לאן הפצצה המונחית הזאת תפגע. במקום מסוכן או במקום שטח פתוח, כמו שאומרים, בדרום. במרכז הביוגיב, כפר ההייטק שבגבעת רם, יושבת פפטיקום, אחת החברות המבטיחות ביותר בביוטק הישראלי. כאן משלבים בינה מלאכותית וביולוגיה, כדי לייצר תרופות לסרטן ולסוכרת מפפטידים, חלבונים, שאולי עכשיו יצליחו לעצור את הקורונה מלהגיע לריאות שלנו. מה שבעצם הדבר הזה מאפשר זה לווירוס קורונה להגיע לתאים שלנו בריאה, לדפוק בדלת ולהיכנס פנימה. הקולטן הזה בווירוס, בשביל לדפוק בדלת, הוא צריך לפתוח את הידיים, לפתוח אחת ולדפוק. אנחנו מנסים לקשור לו את שתי הידיים ביחד שלא יוכל לדפוק. זה מה שהפפטיד הזה פה בסגול מתוכנן לעשות. אפשר לראות איפה הוא נמצא. ממש חוסם את איפה שזו הדלת, זה הדפיקה, הוא ממש חוסם את הדפיקה בדלת. מקווה שעוד חודש נוכל להגיד שיש לנו כבר אפיון של הפפטיד הראשון שעושה את הפעולה שאנחנו רוצים שהיא תעשה, ומשם צריך לדחוף את זה קדימה, וזה כבר יהיה משהו אחר, כי זה גם דורש, זה דורש תקציבים, וזה בעצם צריך להפוך להיות פרויקט ענק. אם שואלים את המדענים שפגשנו, פריצת הדרך במלחמה בקורונה תגיע, ומוקדם יותר מכל הערכות הראשוניות. אבל כולם גם בטוחים שזו רק ההתחלה, ושל האנושות צפויות עוד לא מעט מלחמות דומות. הקורונה תיעלם, ואז וירוס חדש יקפוץ, ואני חושב שמתחילה ליפול היום ההבנה שאנחנו צריכים לא רק להיערך כדי לעצור את הקורונה, אלא אנחנו נצטרך להיות מוכנים להתפרצות הבאה. שאלה, מה קורה בווירוס הבא? מה קורה בחיידק עמיד שמתפתח היום, שהעולם עוד לא מכיר אותו? תחת החשיפה של הקורונה, יש דברים הרבה יותר גדולים שמאיימים בפן של מחלות זיהומיות, וחייבים לתת להם את הדעת היום, כי אחרת אם נגיע עם חיידק עמיד למצב של פנדמיה, התוצאות יהיו הרבה יותר דרמטיות מאלה שאנחנו רואים היום.